סאקר עכשיו, כמעט בלי קול, רטמן במעצר עדיין, והממשלה המטורפת הזאת הראתה ברגעים האחרונים במה היא שווה. רמטכ"ל שמבקש פגישה עם נתניהו שנייה לפני החקיקה ולא מקבל אותה, שר ביטחון שמבקש שוב פשרה ולא מקבל אותה. יש פה מצב ברור שהממשלה לא קשורה, לא קשירה ולא קשורה, כמו שלא ראינו אף פעם, ואני חושב שכולם מבינים את זה, גם במרכז וגם בימין הרך. נתניהו נחטף, חבורה של כהניסטים ומתנחלים משיחיים פוסט-ציונים, ושר המשפטים לא אבוי, השתלטו עליו ולקחו אותו לקצה, מוכן לשלם כל מחיר, כולל יציאה שלנו היום לרחובות, כולל מומות ועצומים ומפסיקי התנדבות במילואים. ואני רק רוצה להגיד לכולם, כי אנשים חושבים שזה סוף העולם, לא סוף העולם. עדיף חקיקה של ממשלה לא לגיטימית שהופכת להיות ממשלה לא לגיטימית מפשרה רעה ורקובה. הם מחוקקו בתחילת הסבירות, המאבק לא רק שהוא לא נגמר, הוא רק מתחיל. הם צריכים להעביר את זה בבגץ, בגץ יכול לפסול את זה, אנחנו נגיע למשבר חוקתי. ביידן ראה אם יש לו עסק, העולם ראה אם יש לו עסק, אתם המילואימניקים המדהימים ראיתם אם יש לכם עסק. ואנחנו בשבועות האחרונים, ב-28 שבועות האחרונים, ובמיוחד בשבוע האחרון, ראינו ממה אנחנו בנויים. אין שואה, אין אסון, אין מגאון, אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים במלחמה הזאת, יש לנו עוד הרבה כלים על השולחן, אנחנו נסביר לכם אותם בשבועות הקרובים. אנחנו פה ליד גן סאקר, יש פה אלפי אנשים שהגיעו כל הדרך מתל אביב לירושלים בחמישה ימים האחרונים. נבנה פה כוח, נבנה פה עם, נבנה פה מחנה ליברלי שלא היה פה 30 שנה, והוא חזק, והוא יודע מה הוא שווה. ותשתו כוס מים, ואנחנו נמשיך ואנחנו ננצח.